אני עומד כאן בכניסת המבקרים לאום, המקום שבו כל מי שמגיע לכאן לסיור עובר. והנה מחר האום מציין את היום הבינלאומי לזיכרון קורבנות הטרור, ויהיו כאן דיונים רמי דרג, יש כאן אפילו תערוכה ממש בכניסת המבקרים, כדי להזכיר לכולנו את קורבנות הטרור מהפיגועים ברחבי העולם. יש כאן פיגועים שמוכרים לנו כמו 9/11, בוסטון, פיגועים שהתרחשו באינדונזיה, בקניה ועוד ועוד. אבל מה אין כאן? אין כאן שום פיגוע שבוצע על ידי פלסטינים כנגד ישראלים. חברים, אנחנו עוד מעט מציינים שנה לטבח ולפיגוע הטרור הכי גדול שבוצע ביהודים וישראלים מאז השואה. אבל האום לא חושב שזה צריך להיות מוצג כאן על הקירות של האום. אבל מה כן האום הצליח למצוא? הפתעה, הצליחו למצוא פלסטינית, קורבן טרור, באופן מטעה כתוב פה פלסטין כדי שיחשבו שהיא נפגעה בישראל, אבל כשקוראים את האותיות הקטנות, מסתבר שהיא בכלל נפגעה בפיגוע בניו זילנד. אז לכן אני אומר, חברים, אין מקום יותר רקוב ומעוות מוסרית מאשר האום, וכולנו חייבים להתאחד, להסביר זאת בכל הרחבי העולם, לדרוש את סגירת ופירוק המקום הזה ופתיחת גוף חדש שמייצג באמת ערכים נעלים.